<טוב>, טוב, אז מדברים על אה, עבודה חכמה עם אצ'ים. אמרנו שיש לנו אה, pick point ו-select point. pick point, אתם בטח ראיתם שלפעמים כשאני לוחץ עליו, לוקח לאוטוק עד חצי שנה להגיד. למה? כי הוא בעצם מנסה לעשות איזושהי מסגרת מסביב לכל האלמנטים שהוא נוגע בהם, ואז לייצר את הקו. עכשיו אחרי ש... אה, עכשיו אני על pick point. <less> נכון, נכון, בסדר. ואז, ואז מה שקורה זה שלפעמים, א', זה יכול לתקוע את המחשב, אם יש לנו צורה מדי, מדי מורכבת, אבל גם כשהבלוק הצליח לעשות, לפעמים אתם רואים שהוא פתאום נכנס לכל מיני אזורים שבכלל לא רלוונטיים. אתם רואים שיש פה בפנים מלא מלא נקודות? הוא okay. כאילו איך נכנס פנימה ויצא ונכנס ויצא. והדבר הזה יוצר לנו איזשהו האדג' מאוד מאוד מורכב, ושאנחנו לא צריכים אותו, זה רק מעמיס על התוכנית, וזה לא נוח לעבוד איתו אחרי זה, אין לנו שום צורך בדבר הזה, בסדר? בגלל זה, הדרך היותר נקייה ומסודרת, זה לעבוד עם סלקט, בסדר? סלקט באונדרי. זאת אומרת שאני מגדיר לכל אזור שאני רוצה לצבוע קו, שהוא יהיה קו הצביעה שלי, בסדר? אני יכול גם לייצר, לייצר אותו בשכבת עזר, ואז... אני צובע כל קו לגופו. בואו נראה איך אפשר אה, לצבוע בצורה חכמה את התוכנית הזאת. בסדר? אז דבר ראשון, אני אצור לי איזושהי שכבה חדשה, בסדר? אני אצור לי שכבה חדשה ואני אקרא לה קווי עזר. עזר. באנגלית? לא משנה. קווי עזר. השכבה הזאת אני אתן באיזשהו צבע שאני אוכל לזהות אותה בקלות, למשל כתום. בסדר? נלחץ על אוקיי. ומשהו שאולי לא דיברנו עליו, אבל אתם רואים פה, בתוך הטבלה יש לי אה, עמודה שנקראת פלוט. אני יכול ללחוץ פה על המדפסת הזאתי ולסמן ב בסימון כזה, של, אה, של אה, אין כניסה כזה, <אז> את המדפסת, ואז האוטוקאד יודע שזו שכבה שהיא לא מודפסת. <coughs> זאת אומרת, זה רק שכבת... שכבת קווי עזר, שאני יכול לשרטט מה שאני רוצה עם השכבה הזאת, אבל בהדפסה זה לא יצא, בסדר? אז ככה יצרתי שכבת קווי עזר. יפה. אז יש לי את השכבה הזאת, ועכשיו עם השכבה הזאת אני אשרטט לי את כל הקווים שאני רוצה שהם יהיו הקווים המנחים שלי בשביל לצבוע את התוכנית. אז בואו נתחיל. בואו נאמר שאני רוצה לצבוע את החדרים באיזשהו צבע אחד, בסדר? נגיד שיש שם איזשהו פרקט. אני עושה פוליליין ומייצר לי איזושהי מסגרת. בשלב הזה אני לא מתחשב ברהיטים, זאת אומרת אני כולל את הרהיטים בתוך המסגרת שלי. ותראו, ברגע שאני מגיע לקצה של הפוליליין, אני עושה C enter, והוא כבר מביא אותו לקצה, לנקודת ההתחלה, וגם אני יודע שהפוליגון שלי, זאת אומרת שהפוליליין הזה הוא סגור, כן? אם אני הולך עכשיו ל-properties, ב-properties. ואני אסתכל פה, אני רואה שבמיסק למטה, Closed, זאת אומרת closed yes, זאת אומרת שהפולי שלי סגור, וזאת אומרת שבטוח ב-100% אם אני עכשיו ארצה אה, לעשות עליו H, בסדר? ואני אבחר את Select, ואני אבחר את אותו קו, אז אני בטוח מעל לכל ספק שהוא יצליח בצורה פשוטה לעשות לי את ה-H הזה. בוא נלחץ, הופ. בסדר? יפה, נוצר לי H. עכשיו ה-H הזה, ה-H הזה, אתם שמים לב שהוא יצא לי גם בשכבה, באיזה שכבה הוא יצא לי? בשכבה של, שכבה של עזר, אבל אני לא רוצה אותה בשכבה של עזר, אז בואו ניצור, בדרך כלל אנחנו עוצרים גם איזושהי שכבה חדשה ל-Hatchים, בסדר? בואו נעשה שכבה, נקרא לה H, בסדר? וניתן אותה באיזשהו צבע כזה אפור, שלא יהיה דומיננטי מדי, נגיד זה. ונבטל לה את זה, כי אנחנו בסוף כן נרצה שהיא... אוקיי, עכשיו את ה-H הזה אני יכול להעביר לשכבת H. יפה? יפה. אוקיי, איך אני אצבע את החדר הזה? אם אני רוצה לעבוד באותה שיטה, איך אני אעשה את זה? לא, אני רוצה באותה שיטה לצבוע גם את החדר הזה, בשיטה שעשיתי פה. אותו okay. דבר, אוקיי, אז פולי ליין, אני יכול אבל אפילו יותר פשוט להשתמש ב בריבוע, נכון? רקטנגל, זוכרים אותו? נקודה אחת, נקודה שנייה, הופ, יצר לי ריבוע מושלם. אם אני אלך עכשיו ל-H, נבחר את אותו קו, הופה, יצר לי, מעולה. שאתה... רגע, הארון כרגע זה לא משנה, כי זה יהיה הריצוף שלי, בסדר? זה שכבת ריצופים. כן, אבל מה רגע, עכשיו אני משתמש בפקודת Match, M-A, Enter, דוגם את ההאץ' הזה, ומכיל אותו גם על ההאץ' הזה, שיהיה באותה שכבה. בסדר? יפה. לחביר. לפני שאנחנו ממשיכים, לפני שאנחנו ממשיכים, אני רוצה <אח> לדבר על משהו נוסף. אתם רואים שההאץ' פה, הוא עולה בעצם על, ה... על הקווים אחרים. בסדר? הוא עולה, הוא כאילו הוא מטשטש אותם. זאת אומרת, אם אני מסתכל לפה, לא, לא, לא כל כך ברור, אבל למשל פה, אתם רואים שהHatch הזה הוא מעל המיטה, נכון? Okay. אני יכול, יש לי okay. אפשרות באוטוקד לשלוט על מי נמצא מעל מי. Modify. בסדר? מי נמצא מעל מי, גם ברמה של הH'ים וגם בכלל ברמה של קווים. בסדר, איך אני עושה את זה? אני לוחץ על אותו קו שאני רוצה לשלוט בו, אני הולך להום, בתוך המודיפיי, יש לי את הקטגוריה הזאת שנמצא, שנקראת uh, draw order, בסדר? אתם רואים את זה? פה יש לי אפשרויות לסידור של כל האלמנטים שיש לי בשרטוט. אני יכול uh, לבחור לה, להגיד לו send to back. send to back, זה אומר שאת האלמנט הזה ילך עכשיו הכי הכי אחורה בשרטוט. כי לפעמים יש לנו יותר משני אלמנטים, לפעמים יש לנו שלושה, ארבעה. 24, אז אם יש ארבעה, אז אני אומר לו send to back, הוא יודע שהוא צריך ללכת הכי אחורה. בסדר? אפשרות אחרת זה ללכת, לה, להגיד לו send hedges to back. send hedges to back, זה יעשה עכשיו את כל ההדשים בשרטוט אחורה. לפעמים לפעמים, כן, לפעמים לא. אז בואו נעשה לו uh, send to back. הופ, והוא העביר בעצם את ה-H מאחורי המיטה הזאת. ניפן, לא... לא הוא לא בלוק ניפון. ה-H הוא H, אבל אני יודע שבסדר שלו, הוא, הוא נמצא מאחורה. זה הנה, זה אני בסדר. בוחר את ה-H הזה, הולך ל-Home, הולך ל-Modify, מגדיל פה את האזורים, ואתם רואים שזה כבר בחור, האייקון הזה, זה ה-Send to Back, אתם רואים את האפור הזה מאחורי כל הדברים האחרים? אה, אני אה. בוחר אותו, והוא גם שולח אותו בחזרה. בסדר? זה היה בסוגריים הנושא הזה של draw order. אתם תכף תראו שזה משמעותי. <coughs> עכשיו, בואו נאמר שאת ההדשים האלה, אני לא רוצה את האלכסונים האלה, אני רוצה להשתמש באיזשהו אצ' שהוא יותר מדמה לי איזשהו אה... רצוף. בואו נעשה פשוט רשת כזאת, אוקיי? נט, אתם רואים? זה יכול להתאים לי. בואו נשכפל את זה גם לפה, עם match, יפה. זה הרצוף שאני רוצה בחדרי ילדים. לא, זה קופי של ההגדרות. זה מעתיק את ההגדרות. יפה. עכשיו, בואו נאמר שאני רוצה שכל הארונות שלי גם יהיו בעלי hatch. איך אני אעשה את זה? מה אתם אומרים? למה אני רוצה גם את הארונות שלי לצבור אותן באיזשהו סוג אחר. אז אני הייתי עושה גם איזשהו פוליליין כזה. לא, כי זה הרבה קווים. אני צריך שיהיה קו אחד שהוא מסגרת. בסדר? אז יצרתי איזשהו קו מסגרת מסביב לארון הזה. ועכשיו אני יכול ללכת עוד פעם ל-Hatch. עכשיו, בשביל שהארון הזה יצא יותר טוב, אני אשתמש בסוליד. אני אבחר סוליד, אני אלך לסלקט, אבחר את הסוליד, ויצא לי פה בעצם איזשהו סימון של הארון. עכשיו, אה... אתם רואים ש... שהדבר הזה נמצא על קו עזר. אם אני אעביר אותו לקו של ה-H, בסדר? אז יהיה לנו פשוט איזשהו משהו כזה. פה, eh, בגלל שזה אותו צבע בעצם ה-H, אז זה לא משנה מי לפני ומי אחרי. אז, eh, אז זה לא משנה פה הדבר הזה. אבל אם אני אעביר אותו עכשיו, נגיד, לשכבה של, eh, לא של H, אלא של Furniture, בסדר? אתם רואים שבגלל שהוא מקדימה, אז אני לא רואה את הצבעים. אם אני עכשיו, במקרה, הרשת שלי, נדרה אורדר הייתה קדמית, אז זה כאילו היה מכסה את זה. אתם רואים? בסדר? Okay. אז עכשיו אני שולח אותה אחורה, בוחר אותה, הום, מודיפיי, הולך לפה, send to back, וה שלי end. עכשיו, כמובן שבמקרה הזה יכול להיות שהייתי יכול פשוט לקצר את ה לפה, בסדר? בצורה כזאתי. ואז היה יותר נוח. נכון, אבל אף אחד לא באמת רואה את זה. אז במקרה שלנו זה לא באמת משנה. Ee, תראו, אתם רואים שההאץ', ברגע שאני לוחץ עליו, יש לי, אה, נדלקים לי פה כל הגריפים האלה שלו. אתם רואים? יש לי פה את כל הנקודות שאני יכול לקחת ולמתוח ולעצב אותו איך שבא לי. אוקיי? Yeah, go. okay? לא, אבל אני רק מראה את העיקרון שזה שאני יכול לשלוט ב, בצורה שלו. בסדר? לא, תודה. לא, תודה. בסדר? זאת אומרת שאני יכול לקחת בפשטות את הדבר הזה, את ההאץ' הזה, לעשות לו קופי, אני יכול לעשות קופי גם להאץ', לתפוס אותו מהנקודה הזאת ולהעתיק אותו לאן שבא לי, למשל, לפה. זה ההאץ' של הארון, אבל אם זה המטרה שלי בתרגיל, אז זה מה שאני אעשה. דבר נוסף שאני עושה, וזה טיפ, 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 טיפ חשוב לא רק להדשים אלא בכלל, תשימו לב שברגע שאני לוחץ על גריפ, לא לוחץ, עומד עליו, אז נדלקו לי פה כמה אפשרויות. אפשרות אחת זה אה, סטרץ' ורטקס. סטרץ' ורטקס זה בעצם למשוך אותו, בסדר? זה בעצם זהה למה שאני פשוט אלחץ ואמשוך אותו. דבר שני, זה add vertex. add vertex, זה בעצם מוסיף לי נקודה, תשימו לב, הופ, add vertex, מוסיף לי נקודה נוספת, שאני יכול להוסיף איפה שבא לי, למשל פה, בסדר? אתם רואים? נוספה פה נקודה, ובאופן כזה אני יכול לשלוט בצורה יותר מפורטת, בצורה שלי. אוקיי? Okay. עוד פעם, עומד על נקודה, add vertex, ואני יכול, הופ, באופן הזה אני יכול לשלוט בעצם בצורה שלי ולעצב אותה, אוקיי? דבר נוסף שאני יכול לעשות זה בעצם remove vertex. בסדר? remove זה למחוק נקודות, לפעמים יש לנו נקודות מיותרות, או כל הנצרות שאנחנו לא צריכים, אנחנו יכולים גם למחוק אותן. Yeah. הדבר היותר מעניין שאני יכול לעשות, זה כשאני עומד על, אה, על, אה, על גריפ שהוא לא, שהוא לא פינתי, אלא גריפ שהוא מרכז של קו. אתם רואים? מה נוסף לי פה? איזו אפשרות נוספה לי פה? קונברט. קונברט טו ארק. אם אני אלחץ על קונברט טו ארק, אני יכול בעצם להוסיף פה איזושהי קשת. בסדר? <ב ware> להוסיף קשת, <קש> למשל, איפה זה יכול להיות לי ליעיל? כשאני רוצה לייצור דברים עגולים. לחילופין, אם יש לי, כן, אם יש לי קשת ואני לוחץ על הגריפ של מרכז הקשת, אני יכול להחזיר אותו בחזרה לקונברט טוליים. בסדר? זה, זה גם חשוב להכיר. הלאה. <עד> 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 אז למעשה זה, זה העיקרון של העבודה של הצביעה של האצ'ים, לייצר פוליליינים בצורה מאוד uh, פשוטה ונקייה, בסדר? ואז להכיל את אותו צבע או טקסטורה שאנחנו רוצים. הנה, אני מייצר פה עכשיו פוליליין שיבטא נגיד את כל הריצוף בכל האזורים שהם נגיד עד לפה, בסדר? תראו, פוליליין סך הכל, אם השרטוט שלנו נקי ו... ישר ואין לנו פה איזה שהם עיוותים, אז זה מאוד פשוט לייצר פוליליין. הנה, יצרתי פוליליין של כל הדבר הזה, בוחר Hatch, אני כבר על Select, נכון? בוחר את הפוליליין, ואני יכול. אתם רואים? עכשיו הפוליליין שלי בעצם מעל כל הדברים. אני הולך, הולך להום, מודיפיי, שולח אותו אחורה. בדיוק. ובעצם זה הופך להיות הרקע. של ה... של החלל שלי. בסדר? אפשר להוריד אפשר להוריד, אפשר <חל> להוריד. אפשר להוריד. זה פרוצדורה קצת מורכבת, אבל... אבל אפשר לעשות את זה. <חל> <חל> אז <חל> יש, יש בעיקרון באוסף הבסיסי של האוטוקארד <חל> מגוון די רחב, אבל אפשר לעשות את זה, כן. אוקיי, דבר נוסף, תשימו לב, אני, אני שלחתי את העץ שלי אחורה, אבל עדיין משום מה... אה, רגע, היה לי פה... אה, לא היה לי פה דלת, אוקיי, לא, זה משהו אחר. בסדר. חבר'ה, עכשיו, הלאה. כשאני רוצה אה, לשלוט בהאצ'ים, אמרנו שאני רוצה גם לייצר צביעה של הרהיטים שלי. בסדר? אז הצביעה של הרהיטים... הכי נכון, לעשות אותה בתוך הבלוק עצמו. Okay. זאת אומרת, שאם אני רוצה לצבוע למשל את השולחן הזה, בסדר? אני לוחץ עליו לחצן ימני, בלוק אדיטור, ונכנס לערוך את השולחן. Okay. אתה עושה את זה באותה מידה. עושים את זה בדיוק באותה, באותה, באותה מידה של איך שצבענו פה קודם. כן? אם יש לנו כבר פוליליין, אתם רואים, נגיד הריבוע הזה, okay. הוא כרגע מוגדר מקווים. בסדר? אם אני אעשה join, יהפוך את הכל לפולילואין אחד, אז אני יכול להשתמש כבר בו בתור המסגרת שלי, אני לא צריך ליצור מסגרת נוספת. בסדר? אני הולך ל-H, Select, בסדר? במקרה הזה גם הייתי בצורה מאוד פשוטה, הייתי יכול להשתמש גם בפיק, כן? כי אתם רואים שיש פה מצב מאוד מאוד פשוט, אני לא, לא, לא מסתכן בזה שהאוטוקד יתקע לי או שייקח לי שם. אז, אז זה באמת הרבה פעמים יותר נוח בפיק. אתם רואים, נגיד, האלמנטים העגולים האלה. מה? בנחה רואה איתך? כי זה בלוק שהוא בנוי טוב. הנה, אתם רואים פה למשל הוא פתוח, אז הפיק לא יעבוד לי. זה בעיה, אז אני צריך לתקן אותו, ואז... בסדר, אתם רואים גם פה, למרות שזה נראה סגור, יש פה כנראה איזשהו מקום שהוא קצת פתוח, אז הוא לא נותן. הלאה. לוקח את ה <ההאץ'> h ופה, פה תשימו לב, ברגע שאני עורך אלמנטים בתוך הבלוק, זה דיברנו על זה בהתחלה, אבל כשאני עורך אלמנטים בתוך הבלוק, אז אז פה יש לנו, לפעמים נכנס לנו הנושא הזה של השכבות. למה? כי אם אני עכשיו אשאיר את הכל על שכבה 0, כן? גם את ההאץ' הזה, ואני אעבוד עם סוליד, יצא לי גוש שחור בהדפסה, שהוא לא נראה טוב. בסדר? לכן במקרה הזה כדאי אה, לא לעבוד עם סוליד, אלא לעבוד עם איזשהו אה, פאטרן קצת אחר, שיכול להיות אולי הפאטרן הזה של הדוטס, אתם רואים אותו? שהוא פשוט נקודות. נשנה לו את הסקל. בסדר? משהו כזה. אתם רואים אגב מה קרה לנו? ברגע שבחרתי באמצעות פיק, אתם רואים? Yeah. את כל האלמנטים בפעם אחת, הוא יצר פה איזשהו חיבור משום מה לא טוב. אתם רואים? הוא כאילו חיבר בין שני הדברים האלה, בין שלוש הכיסאות האלה. אתם רואים? יש פה כאילו המשכיות של ה-H. Yeah. אז בשביל להימנע מזה, כדאי לעשות את זה. לא בפעולה אחת, אתם רואים, אני חזרתי ל-H, פיק פוינט, לא לעשות את הכל 1, 2, 3, Enter, בסדר? כי פה, אתם רואים כבר רגע שאני שם את הדוטס, ומשום מה מחבר אותם. אלא, מחקתי את ה-H, לעשות את זה בשלוש פעולות נפרדות. בוחר את ה-H, Enter, עוד פעם, Enter מחזיר אותי לפקודה שהייתי בה, לוחץ, Enter, Enter, לוחץ, Enter. ועכשיו, אם אני אבחר את כל אלה ואתן להם את אותו pattern שאני רוצה, בסדר? ונגדיר לו, נגיד 0.2, אוקיי? אז יצרתי פה איזושהי טקסטורה שהיא לא, לא סוליד, כן? היא קווית, וכשאני אשמור את הבלוק, הדבר הזה יוכל. עכשיו תראו איזשהו טיפ. מה קורה פה? אבל אני יודע שההד שלי כבר היה send to back. למה הוא פתאום חזר לי למעלה? אז לפעמים הנושא הזה של ה draw order, eh, כשאנחנו נכנסים לבלוק או יוצאים אליו, יוצאים ממנו, הוא טיפה מתעוות. הוא כאילו הוא טיפה מתבלבל. זה לא אומר שזה לא נכון, זה לא אומר ש, שהסדר שלי השתנה, אלא פשוט המחשב לא קורא את זה נכון, הגרפיקה. בשביל לעשות את זה, בעצם לרענן את המצב של המחשב, של ה-view, יש פקודה שנקראת RE. RE זה רג'ן. רג'ן. רושם RE, Enter. הופ, אתם רואים, הכל חזר לקדמותו. בעצם נעשה איזשהו רענון של הגרפיקה במסך. לפעמים אנחנו צריכים להשתמש ברג'ן. גם כשיש לנו איזשהו זום אאוט, נגיד יש לנו איזשהו זום אאוט מאוד מאוד גדול, <חל> בסדר? <חל> תראו, יש לנו זום אאוט מאוד מאוד גדול, ולפעמים אנחנו אה, לא מצליחים, לי, אה, המחשב בעצם ננעל לנו, ננעל לנו על איזשהו קנה מידה מסוים, ואנחנו לא יכולים לחזור אחורה, בסדר? אגב, אם איבדנו את השרטוט שלנו, אנחנו יכולים לעשות דאבל קליק על הגלגלת, ואז הוא חוזר לי למרכז הסרטוט. <אח> אז זה דאבל קליק על הגלגלת. אבל שוב, אם אנחנו נכנסים נגיד פנימה, פנימה, פנימה מאוד, לפעמים המצב של המסך ננעל לנו, אנחנו עושים RE וזה משתחרר, בסדר? <אח> <סיינו? אח> אז זה גם איזושהי הערת סוגריים. RE, <אח> רג'ן. <אח> טוב, <אח> אז אתם רואים שפה בעצם יצרנו איזשהו Hatch בתוך הבלוק עצמו, שהוא כבר מתחיל לענות גרפית על מה שאנחנו צריכים. טוב, זה ככה איזשהו עיקרון עבודה שאתם צריכים להתחיל להכיר אותו. אגב, קירות אותו דבר, אנחנו צובעים בצורה פשוטה. במקרה הזה, כמובן שעדיף לנו להשתמש בפיק פוינטס, נכון? אבל אם אנחנו נראה שזה גורם לנו ל... לאוטוקאד להשתגע, אתם רואים? נגיד לא מצליח למצוא את זה, אז אנחנו נצטרך... אז זה אומר שהקווים לא סגורים כמו שצריך. זה אומר שאנחנו נצטרך לבודד את הקווים, בסדר? לתפוס אותם ככה, לעשות להם איזולייט, בסדר? לעשות להם פוליליינים או כל דבר אחר. איזה למה זה מפריע לך? איך הייתם מתקנים את זה, שני הקווים האלה? לא? פילט, נכון, הכי פשוט. F, רגע, בסדר? אקסטנד? לאן אתה תאקסטנד אותו? בסדר? פה למשל אני לא רואה איפה זה פתוח, אבל עדיין אני זוכר שזה לא נסגר לי כמו שצריך. ואז הופ. הנה, עכשיו אני נסגר לשומר. בסדר? משתדל לעשות את זה כאלמנטים כאל, נפרדים שלא יווצר לי עיוותים אחר כך. זה. <שמע> טוב, זהו. שומר, שומר, סייב.